וואי, זה נוראי. להיפטר מכל הארון בגדים שלי. כל זה, ביי ביי. אני לא מאמינה שאני הולכת לעשות את זה. אתם בטח תהיו בהלם. כאה, כמעט! נגמר הסויה וניל, אז אני אאלץ להסתפק בקפה שחור לחיים. אתם יודעים כמה שאני שונאת קפה שחור? האמת זה לא כזה רע. זה קצת עושה לי כזה צרבת, אבל זה יחסית טעים. כאילו הטעמים פתאום משתנים לי. תגידי לי שאת מבוגרת מבלי להגיד לי שאת מבוגרת. אני אתחיל. גם פתאום אוהבת טונה, גם פתאום אוהבת קפה שחור. מה נסגר איתי? איזה קפה אתם מעדיפים? קפה שחור, קר או חם? או שאתם בכלל לא מעדיפים קפה? קבלו את הלוק, לוק. מה? חרדות של החיים, נתעלם ממנו. ואפרופו לוקים, הפעם האחרונה שעשיתי סדר בארון, זה היה לפני כמעט שנה. וכמו שאתם שמים לב, אני כבר לא כל כך אוהבת את הבגדים שיש לי. זה כבר לא אני, זה לא מיכל. זה מיכל של פעם, של לפני שנה, שנתיים. אני רוצה סטייל חדש, ירדתי כמה מידות. הרבה מהבגדים הם כן עולים עליי, פשוט הם ענקיים עליי, אתם מבינים? וואי, זה נוראי. באמת שבבלוגים שלי אני משתדלת להראות לכם כמה שיותר את המציאות. אתם בטח מסתכלים ואומרים, מה זה? היא אמיתית שתסדר את זה. זה משהו שאני עדיין מנסה לעבוד עליו עם השנים, ועוד סיבה שבא לי כבר, אתם יודעים, לעשות סדר ענק בארון. זה נראה לכם מינימליסטי? כי לי זה בכלל, אבל בכלל לא נראה. בקיצור, המטרה שלי זה שתהיה לי ממש מלתחה, לא ענקית, כאילו כזה קפסולה, שאת כל הבגדים אני אלבש. כי אני יכולה להגיד לכם שיש כאן המון בגדים שהם סתם יושבים בארון, ואני פשוט לא לובשת אותם. ואני לא אוהבת שבגד סתם תופס לי מקום בארון, כי אז בסוף מה קורה? זה. אגב, שינוי שאני וניקיטה עשינו לאחרונה, זה שהארון הזה, אם אתם זוכרים, אני וניקיטה חלקנו אותו עד עכשיו. יש כאן עדיין בגדים של ניקיטה, כאילו שהוא לא לובש אותם, שזה הבגדי חורף שהוא רוצה להכניס אותם למחסן. פה יש לו את הג'קטים שלו. אם אתם זוכרים את הארון השחור הזה, שעד עכשיו זה היה הארון שלי והייתי בעיקר מפוצצת אותו, אז עכשיו זה הארון של ניקיטה, ואני שמה לב שוואו, חוץ מזה שזה מסודר ברמות, יש לו ממש מלתחה מינימליסטית, והוא אפילו לא מנסה להיות מינימליסטי, שזה מדהים בעיניי. איזה יפה הוא מקפל. אז הוא חשב על הרעיון שהוא פשוט יקבל את הארון השחור ואני פשוט אקבל את הארון הלבן. כמובן אמרתי לו, אם אתה רוצה אתה עדיין יכול להכניס לי כאן דברים, כי בואו, אני לא באמת צריכה את כל הארון הזה. אני הולכת להעביר את כל הבגדים בארון שלי, ליטרלי הכל, לערימה אחת ענקית, כמו שאני תמיד עושה. הולך להיות כאן גם הבגדי קיץ וגם הבגדי חורף. המטרה שלי בתכלס זה להיפטר מכל הארון בגדים שלי. האמת שכל הבגדים במצב מעולה, אז אני אתרום אותם. ועכשיו שאני חושבת על זה, אני מן הסתם אצטרך להשאיר לעצמי כמה בגדים. אני לא יכולה להיפטר מכל הבגדים שלי. הרי מן הסתם שבהמשך אני אעשה מלא קניות בגדים, אבל אני לא אעשה את זה בבת אחת. אני כן אצטרך לאט לאט. אני כן רוצה להיות יותר מחושבת בקטע הזה, וגם אני רואה שיש פריטים שאני כן אוהבת, ווואלה הייתי רוצה להשאיר אותם בקולקציית בגדים שלי. זה יבש, מעולה. בול בזמן בשביל הסלקציה. נראה לי יש גם במחסן, אני רואה שיש עוד בגדי חורף, בגדים, יואו, אופה. מה זאת הערימה המפלצתית הזאת? אז הגיע הזמן להגיד לכל זה ביי ביי. ועכשיו אני הולכת לעשות את מה שמרי קונדו מאוד אוהבת, שזה לבדוק מה ספרקס ג'וי בשבילי, מה מביא לי אושר ומה לא. אז על הכיסא הזה אני אשים את כל הבגדים שאני רוצה לתרום, ועל המיטה אני אשאיר את כל הבגדים שאני רוצה לשמור. ובטח אני הולכת להתלבט על חלק מהפריטים, אז אני אעשה גם הערימה של אולי, ובסוף נתלבט.
להתלבט עליה ביחד. זה פעם היה הסטייל שלי, ולבשתי אותו מלא, אבל זה כבר לא הסטייל שלי. להתראות. וואי, החולצה הזאת אני ממש אוהבת. הקטע שהיא כבר ענקית עליי. נראה לי שאני אפרד ממנה. אמא, שמאלה. החולצה הזאת, האמת שאני כבר לא מתחברת לסטייל שלה. אז ביוש. וואי, אני ממש אוהבת את החולצה הזאת, אבל היא כבר ענקית עליי. בא לי בול חולצה כזאת, רק במידה שהיא קצת יותר קטנה, שיהיה טיפה צמוד, לא יותר מדי. זה כבר ממש לא הסטייל שלי. וואי, ממש אהבתי את זה פעם, אם אתם זוכרים, לבשתי את זה לא מעט. Thank you next! הג'ינס הזה אני חורשת עליו מהסיבה הפשוטה שנראה לי יש לי איזה שני ג'ינסים והוא פשוט עולה עליי ונוח לי, אבל הוא כבר לא הסטייל שלי, לא כזה אוהבת את הצבע שלו. לתרומה. פעם אהבתי את זה, היום כבר לא, אז אני אאלץ להיפרד מזה. השמלה הזאת, לבשתי אותה בכמה אירועים, מאוד אהבתי אותה בזמנו. האמת שעכשיו אני פחות אוהבת אותה, היא פחות הטעם שלי, אני אפרד ממנה. אופה, יש לנו סט פוטר, איך שלא אומרים, של חולצה ומכנסיים, שאני כבר לא כל כך אוהבת איך שזה נראה, מעבר לזה שזה כבר גדול עליי, אז ביוש. וואי, הקפוצ'ון הזה שחרשתי לו על החיים, אם אתם זוכרים, אני כבר לא אוהבת את זה שהוא ענק עליי. להתראות. החולצה הזאת עבר זמנה, כמה שהייתי חורשת עליה פעם, זה כבר ממש לא הסטייל שלי, אז ביוש. הוואנזי הזה של טיק טוק, שהוא ענקי עליי ומאוד מחמם, אני פשוט מעדיפה משהו שכן יהיה במידה שלי ואני לא אראה כמו איזה שק קמח עם זה. המכנסיים האלו, אני מאוד אוהבת אותם, הם נוחים לי, אבל עכשיו הם ענקיים עליי ואני לא אוהבת את זה. אז להיט. זה לבשתי את זה כמה פעמים וזה כבר לא הסטייל שלי. המעיל הזה אני כבר לא אוהבת את הסטייל שלו. וואי, הרמה הזאת גדלה מרגע לרגע. אני לא מאמינה שאני הולכת לעשות את זה, אבל הג'ינס הכי אהוב עליי בעולם, אני חרשתי לו על החיים. אתם בטוח מזהים אותו. מרוב שחרשתי עליו, יש חורים, זה כבר נקרא לי ממש. האמת שזה היה של ניקיטה, והוא לא לבש את זה, אז אני לבשתי את זה המון, ואני כבר לא אוהבת את הסטייל של זה. זה אני ליטרלי לא לובשת. למה אני סתם שומרת את זה בארון? אם אתם זוכרים, הזמנתי את זה מזמן לניקיטה, ובדיעבד אני כבר לא מתחברת לסטייל הזה. אהבתי את זה שהיא אוברסייז, הבעיה שהיא מרגישה לי עכשיו יותר מדי גדולה, זה מרגיש לי כמו סמלה, והמדבקה לא כזה נוחה לי. וואי, האמת שאהבתי את זה, זה כבר ממש גדול עליי. אני רוצה למצוא בדיוק כזה, רק במידה יותר קטנה. החולצה הזאת, וואי, נצח שלא לבשתי אותה. די, זה כבר לא הסטייל שלי. וואי, זה יש לי שנים, לבשתי את זה מלא, אני כבר לא אוהבת את זה. זה נגיד גם אהבתי פעם, לבשתי לא מעט, ועכשיו אני מרגישה שזה פשוט לא אני בשום צורה. זה פעם ממש אהבתי, היום אני כבר לא כל כך אוהבת את זה, וזה ענק עליי. אני לא אשמור כי לא יודעת, אני צריכה הסבר לכל דבר, לא מתחברת, זה לא ספרקס ג'וי בשבילי, אתם מבינים אותי? לבשתי אותה מלא לחדר כושר, אבל לא יודעת, היא כבר נראית לי כזה אולי בגלל שזה טיידיי, פחות מתחברת. וואי, אני מאוהבת בסט הזה, אתם ראיתם כמה חרשתי עליו, יש לזה גם שורטס, ויש לזה גם מכנסיים ארוכים, זה פשוט ענק עליי עכשיו. זה במידה לארג' ופעם זה ממש היה במידה שלי. אני עדיין מאוד אוהבת את הסטייל הזה, אני כן צריכה משהו כזה רק במידה יותר קטנה. אם עלה כמה חרשתי על זה, אני אוהבת את זה, אבל זה כבר גדול עליי. קנה לגבי החולצה הזאת, שאתם יודעים כמה לבשתי אותה. עוד סט שאני הולכת לתרום, זה הסט האהוב עליי, אבל הוא כבר גדול עליי, הוא עדיין הסטייל שלי. אני צריכה למצוא משהו שהוא כזה, רק במידה יותר קטנה. הערימה הזאת, עוד שנייה, הולכת ליפול, אני כבר רואה את זה. אני כבר לא אוהבת את השורט הזה, לא את הסטייל,
סטייל ולא איך שהוא יושב. לבשתי את זה מלא בחורפים, מלא זמן זה ישב עליי מעולה, אבל לאחרונה זה פשוט ענק עליי. זה הולך ליפול. אוי לא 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 לא. החולצה הזאת, אני כן אוהבת גרפילד, אבל זה כבר לא הטעם שלי. אני חולה על הסוודר הזה, אבל עכשיו הוא כבר גדול עליי. המכנסיים הקצרים האלו, כבר לא אוהבת אותם. חולצת החרישות שלי. הייתה לי תקופה שמאוד אהבתי אוברסייז, ועכשיו אני פחות. Goodbye my lover, goodbye my friend. וואלה, אני לא לובשת את זה. הסמלה הזאת לבשתי אותה כמה פעמים, בעבר אהבתי אותה, היום אני כבר לא אוהבת אותה. וואי, כמה זמן שלא לבשתי את המכנסיים האלו. נראה לי זה אומר משהו, להתראות. החולצה הזאת פעם אהבתי מאוד, היום כבר לא. אתם יודעים כמה שאני אוהבת את הסט הזה. הוא כבר נהיה גדול עליי. אני אשמח ככה למצוא משהו דומה לזה. וואי, החולצה הזאת פעם, אתם זוכרים שהיא הייתה הסטייל שלי? עכשיו נגיד אני מסתכלת על זה ואני לא מבינה למה. את החולצה הזאת אני כבר לא אוהבת. הגופייה האפורה הזאת, וואלה, לא זוכרת שלבשתי אותה ואני לא חושבת שאני אלבש אותה, אז ביוש. הבגדים האחרונים שאני לא הולכת לשמור, אתם בטח תהיו בהלם, זה המרט שלי, כן, שהאמת שלבשתי את זה מלא. חרשתי לזה על הצורה. אני הולכת לתרום את זה, בתקווה שזה יגיע אולי לצופים שלי. המרץ שלי עדיין נמכר, גם הזה קרינג' וגם אל תשכחו לחייך, וגם המרץ היותר ישן שלי, שזה... היי אנשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל. וואי, אתם זוכרים שפעם זה היה הפתיח שלי? וואי, והצלחתי לשמור על זה נקי, תקשיבו, זה מה זה קשה לשמור על בגדים לבנים, לבנים. האמת ששמתי לב שבתקופה האחרונה אני פחות לובשת אותם, וזה סתם תופס לי מקום בארון. ואם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה לרכישה. המלאי שיש כרגע, אז זה יהיה המלאי האחרון של המרץ הספציפי הזה. אני לא אחדש אותו יותר. כאילו, תגידו לי, אם אני אעשה מרץ חדש, אז תרכשו אותו. וואי, האמת שאת השחור לבשתי הכי הרבה, ואני מאוד אוהבת אותו, אז אותו אני אשמור. ככה שכן יש לי מרץ' אחד של עצמי. זהו, סיימתי. אז הערימה של התרומה נראית ענקית, אני גאה בעצמי. הערימה שלה אולי... אני צריכה עכשיו לטפל בזה, האם לשמור או להעיף. והערימה שאני שומרת, האמת ענקית, ואני לא אוהבת את זה. האמת, אני מאוכזבת מעצמי, כי ציפיתי לשמור... הרבה פחות מזה. יש לי רעיון, כל הערימה של האולי וכל הערימה של השומרת, אני הולכת עכשיו לעשות לזה סלקציה נוספת. אני פשוט רוצה להעיף הרבה יותר, סורי. לא שומרת, זה כבר לא הסטייל שלי, די. זה אני אוהבת, אבל אני יכולה למצוא את זה באיכות יותר טובה. אני לא אשמור, פעם אהבתי שהשרבול כזה מנופח, הפעם אני פחות אוהבת. את הבד הזה אני פחות אוהבת, אז לא שומרת. כנ"ל, זה לא שומרת. עם כל האהבה שלי לזה, וואלה, לא שומרת. לא שומרת. אני לא אוהבת את הקרעים למטה, זה פחות הסטייל שלי. וואלה, זה יפה, אבל פחות מחמיא לי, לא שומרת. פעם זה היה הסטייל שלי, היום כבר לא. זה חמוד, אבל בקושי לבשתי את זה. אני פחות אוהבת טייצים שהם שורט, אז אני לא אשמור. הג'קט הזה אני בקושי לובשת. הוא גם פחות מתאים לי ללוקים. אני ממש אוהבת את הג'קט הזה, אבל במחשבה שנייה הוא ענק עליי, באמת. אני לא ממש השתמשתי בה, אז אני לא אשמור. שלום. ניקיטה חזר מהעבודה, שתבינו שיום שלם אני עושה את זה. אני רוצה ללכת לחדר כושר עכשיו. רוצה נלך? אז רוצה לבוא? כן, אני רק אסיים. הבגדים שעליי, את הטייץ אני אשמור, אני הולכת איתו לחדר כושר. החולצה, הלכתי איתה הרבה להתאמן, אבל הבד שלה פחות מתאים לזה, ואני כבר לא מסתובבת איתה ליציאות, אז אני שנייה אחליף חולצה. אני לא אשמור אותה. הגופייה הזאת, אני לא רואה את עצמי כל כך לובשת אותה. המכנסיים האלו, בדיעבד הם לא מחמיאים לי. היא די גדולה עליי ונראית קצת סמרטוטית. קנה לגבי החולצה הזאת שהיא פשוט בלבן. הטייץ הזה, האמת שדי חם לי איתו, ובלי קשר, הלוגו גדול מדי.
המכנסיים האלו הם פשוט טיפה גדולים עליי, למרות שאני מאוד אוהבת איך שהם נראים. אני צריכה כזה בקטן, זה יכול להיות מעולה. החולצה הזאת בקושי יצא לי ללבוש לאימונים שלי. היא גם נראית יותר מדי סמרטוט עליי, גם כשאני באימונים, ואני לא אוהבת את זה. היא גם טיפה גדולה עליי. החלטתי שבסוף אני לא צריכה שתי גופיות אפורות, אז אחת שמרתי ואחת לא. החולצה הזאת שהייתי מתאמנת איתה המון, אבל היא גם היא ענקית עליי. כל הערימה שכאן הולכת לתרומה, וכל הבגדים שכאן אני הולכת לשמור. ברור. יאס קווין, הלב. אז עשינו אימון וקניות בסופר. נכון. וסיימתי עכשיו לקפל את כל הבגדים שאני הולכת לתרום. קיפול טוב, כל הכבוד. אז חברים, כמו שאתם רואים, זה אומנם לא מקופל כמו שניקיטה מקפל. ספרתי עכשיו את כל הבגדים, ותנחש כמה בגדים הולכים לתרומה. 56. קרוב. 64. תעלה. 87? כמעט! 86! הצלחתי להיפטר מהמון. סך הכל מילאתי 4 שקיות ענקיות. אז כל זה הולך לתרומה. את כל הבגדי חורף והג'קטים והמעילים אני אכניס עכשיו למחסן. סיימתי להכניס את כל הבגדים לארון. כמו שאתם רואים, כאן יש מקום לבגדים חדשים שאני אעשה קניות. כאן זה כל הבגדי כושר שלי, טייצים וטישרטים. כאן זה כל החולצות יציאות, וכאן זה הג'ינסים. כאן זאת הפיג'מה שלי, וכאן השמלות. חלק למעלה זה של ניקיטה, וגם החלק למטה. והצד השני של הארון נראה ככה. זה הצד שלי. כמו שאתם רואים, השארתי כאן את כל החולצות המקופטרות שהן דקות, ואפשר ללבוש אותן גם בימים קצת יותר חמים. וברוך השם סיימתי. תנחש כמה בגדים שמרתי לעצמי. 58? קרוב. 68. ניצחת. ניצחתי. ניצחת בגדול אפילו. הצלחתי להיפטר מיותר מ-50% מכל הבגדים שלי. נכון. מטורף. זאת אומרת יותר מחצי. רציתי בתכלס להיפטר מ-90%. טוב. לא נורא. ללבוש דברים. ייי, גאה בעצמי.